Boa noite. אסף, שימו לב שאתם עוקפים הרבה מדרומה את ה-SA2, שלא תיתקעו בתוך ה-SA2. בסדר גמור. בסדר גמור. שלוש בעוד. אדומים באוויר. דניאל, תמריא מהמסלול הסע אם אתה רוצה להצטרף אלינו יותר מהר, אנחנו חותכים מדרום ל-SA2. מטפס ב-350 קשר לגובה 15. רק חלפתי אותך, אני... אוקיי, מאסטר בארמס, RWR מכוון, לסגור אורות. שלום. שלוש מיושר על... אסף, יש זוג שהמריא מהבסיס הצפוני ואני לא יודע איפה הזוג הנוסף. שימו לב, הדאטה לינק 2 זה 1, קיבלתי 4 תודה. זה 3. אתה תגיד לי כשאתה חולף אותי ואני אתאם את עצמי אליך. חוצה גובה 11 בטיפוס. כולם להעביר לנ"צ 3 בסטיר פוינט. לא יודע אם יצא לכם להסתכל על התצ"א, אבל המטרה היא, יש שני מגדלים, זה מפעל, יש שני מגדלים, מגדל אחד מגורים, מגדל שני זה מגדל של צינורות וכולי, הוא מאוד גבוה. המטרה נמצאת על הרחבה כמעט מדויק בין שניהם. אפשר לזרוק את הפצצות ומיד אחרי זה לצלוף. גובה 15, 350 קשר. דניאל, מה המיקום שלך? אסף, נראה שזוג אחד עדיין לא המריא, וזוג אחד עושה הגנה מעל המטרה. במידה וככה, נתאם את הכניסה שלנו בהמשך. קיבלתי, תודה. מדר, איפה אתה? אלון מדר, שומע? כן, אני שעה שש שלך, 2 מייל. 100%, תודה. אתם שימו לב שאתם פרוסים, קדמי וזוג אחורי. קיבלתי. מגביר קצת מהירות. דניאל, איפה אתה?
מאיץ ל-450. אלון, אני מאיץ ל-450. שלוש כאילו. בסדר גמר, שים לב שהמספר 3 שלך נסרח מאחור. בשביל שישים לב שהמסלול שלכם יותר קצר, אז אנחנו לא ממש איתכם חזיתית. זה נכון, אנחנו עושים 360. קיבלת, אנחנו מחכים לכם ועושים 360. קיבלתי, 100%, תודה. ספייק כובע 9, דאטה לינק. ברור צדיק. כן, מה שאתה רואה כולם רואים. אוקיי, אסף, שימו אף על המטרה, נראה שהם לוקחים אלינו, אנחנו שמים להם 90. קיבלתי. אתם במקום במבנה? לא רואה אתכם. לא, אתה יצאת, אני מנסה לבוא. ארבע מאחור, שתי מים. אוקיי, פנייה איטית לכיוון המטרות, כיוון צדיק 3. 3 קילו. שימו לב שיש בסיס של מיג 23 בשעה אחת שלנו, צריך לראות שהם לא מתנפלים עלינו אחרי שאנחנו עוברים. אני בערך ב-500 קשר. תהיה טיפה, אתה רוצה. אוקיי, 480. שים שאנחנו עפה למטרה 57 מייל. 100%, תמשיכו, אנחנו פנינו לאחור ונראה שרודפים אחרינו. דלק אני ב-12,000. ב-9,100. לקחתי פה עוד לבן דלק. עכשיו שומע? שומע. אני יוצא עכשיו, אני מקווה שישאר משהו שאני מגיע. אוקיי, אנחנו שמים אסף אלון, שימשי שם אף על המטרה גם. אוקיי, 50 מייל. נראה שקפצו עליכם אדומים. שימשי, יש איתכם אדום על האף, איתכם בתוך המבנה. קיבלת? קיבלת. ארבע מוריד נתיק מרכזי. מוכן אוויר אוויר, גובה 12. אחד, אני איש הארבע שלך וב-15. אסף, יש לך את המטרה 40 מייל על אף 14? חיובי.
חיובי, אני נעול עליה. סלק. לדין, אנחנו אמרו להמרי לחילופי, לא? אסף ייקח את המטרה הימנית קדמית, 2 ו-3 תיקחו את השמאלית אחורית. תזכרו שלא צריך להתקרב אליהם, הם רק תלכו. לא לשגר בפחות מ-10 מייל. סליחה, ביותר מ-10 מייל. הזוג שהפיל אותם לוקח כיוון אלינו. כל המענה שלהם נפל? נעול על המטרה השמאלית. שימו לב שיש שם גם נמוכים. מוריד אף לנמוך. לקחת את הימני? אסף לוקח את הימני, שימו לב שהשמאלי הוא נמוך. נוסקים על ידי זה, אנחנו חודרים בכל אופן. אסף פוקס 3 מתקפל. שימשי, תעלה למתאר החילופי כאדום. אלון, אתה רואה מה קורה בשעת תמונה? הנמוך ברח, אני שגר להפוק 3-4 מייל. החלף אתכם אחד, אני לא, מתלבש, אני לא יודע על מי. יש אחד נמוך, אני ממשיך חודר. שימו לב שיש פה גם 16 אדומים וגם חולים. נבדתי. שימשי, קיבלת שאני ושמש כבר במתאר החילופי? כן, כן, קיבלתי. קדימה, להמשיך את תקיפה. כולם לחזור אליי ואנחנו חוזרים, הולכים את תקיפה. 3 נפל, שמעתי. אלון, שומע? שומע, אנחנו מעל המטרה, חדרנו. אתה יודע, אם פגעת, אנחנו נכנסים לתקיפה בעוד דקה. אני ביף. אסף, צפון דרום יש את באמת הבניינים. שחררתי. צפונית אליכם גובה 6 מטוסים, שימו לב. אסף, תיכנסו. אוקיי, אנחנו פה זוג, נכנסים. ארבע נכנס. צאפ פלייר. צאפ פלייר. צאפ פלייר.
יש מטוסים בדרך. לא שחררתי, נראה שהמטרות הושמדו, אבל אני לא רואה את זה. תוצאה אחת, תוצאה אחת. זוג נורים אסף, יכול להיות שיש לך שש. אוקיי, יש מעליך. אסף, יש מטושים מטושים. אני רואה אותם. יש שם אחד מהם, אני נעול על השני, מישהו עכשיו פספס את השני. כנס אליו, אני נכנס. אני ארבע דקות ממנו, 39 מים. אסף, פיקל. כן. אך, פגעתי קרוב, אבל לא במטרה. נפגעתי, פגעו בי בצורה. תותח. מטתי. נפלתי. מאיפה להיכנס? להיכנס דרך B? יובל, מאיפה להיכנס? נכנס דרך B. That's it.
כחולים במיטה הראשי או בכלל, כשנגמר, תגידו לי, נתחיל את הפיריד השני. אני נפלתי. נחתנו. וניצחנו. יפה מאוד, מאוד. הצלחתם להשמיד את שני הסקאדים? אחד מהם הצלחתם? יפה מאוד, אני יוצא רגע את הסרבר ונתחיל מטס שני. דדי, איך ניצחנו אם אתה לא נחת? נחת. מי נחת? איראן. אוקיי. הוא תקף. איראן